זה יכול להיות שאישה עם מדים של מחנה ריכוז מחייכת? כאילו, מה טוב לך שם? קוראים לה קרן, והיא הייתה האהובה של הגרמניה. She was the love of his life. היה יכול להיות אהבה נורמלית? היא אהבה אותו. הייתה אהבה גדולה. הוא האסס ולא היא. היה רוצח. וונץ' היה שמו. וונץ' היה שמו, פרנץ וונץ'. אוי, מהר, אחותך. לדעת ברגע זה אחותי נכנסת לקרמטון? ושני ילדיה? Die Staatsanwaltschaft Wien erhebt Anklage gegen Franz Wunsch. Der Staat bittet die Zeugin Helene Zitron in den Zeugenstand. Sie ist ein Adam, der sich zieht, und er hat die Judäa auf dem Schaf von dem Mensch. Was ist das?